נתונה פונקציה y שווה מינוס 3x בשלישית ועוד 6x בריבוע פחות 4x ועוד d, כש-d הוא פרמטר. ידוע כי הפונקציה חותכת את ציר ה-x בנקודה שבה x שווה 2. סעיף א' מצא את d. אוקיי, אז יש לנו נקודה על הפונקציה. חיתוך עם ציר x, זאת בעצם הנקודה שבה x הוא 2, וה-y צריך להיות 0. לכן הנקודה 2, 0 על הפונקציה. נציב את זה ונמצא את d. אוקיי, נקבל ש 0 שווה למינוס 3 כפול 2 בחזקת 3, ועוד 6 כפול 2 בחזקת 2, מינוס 4 כפול 2 ועוד d. 0 שווה. 2 בשלישית זה 8, כפול מינוס 3 זה מינוס 24, 2 בריבוע זה 4, כפול 6 זה גם 24, מינוס 8 ועוד d. זה ביחד 0, ואם נעביר אגפים נקבל ש-d שווה 8. אז זאת התשובה לסעיף א', וכמובן שגם אפשר בפונקציה עצמה להציב עכשיו במקום d את 8 ולהמשיך בצורה הזאת. נעבור לסעיף ב'. בסעיף ב' השאלה היא, האם יש לפונקציה נקודות קיצון? אז בשביל למצוא קיצון, כמובן שצריך לגזור ולהשוות את הנגזרת ל-0. הנגזרת של הפונקציה היא קלה, מינוס 3x בשלישית יהיה מינוס 9x בריבוע, ועוד 12x פחות 4. נשווה את זה ל-0. מי שרואה פה נוסחת כפל מקוצר, אם מוציאים פה מינוס מחוץ לסוגריים, היא מתקבלת, אז זה נהדר. מי שלא, אז אפשר לפתור את זה כמובן בנוסחת שורשים. נציב בנוסחה. זו ההצבה בנוסחת השורשים, לפי a שווה מינוס 9, b 12 וc מינוס 4. כשמחשבים את כל הביטוי הזה מתחת לשורש, הוא יוצא 0. ושורש של 0 זה 0. כלומר, יש לנו פה רק תשובה אחת. מינוס 12, לא חשוב אם זה ועוד או פחות 0, זה עדיין מינוס 12, חלקי מינוס 18, שזה שני שליש. מה בעצם קיבלנו כאן? קיבלנו ערך של x שמאפס את הנגזרת. זאת אומרת, יש לנו פה התחלה של נקודה שחשודה כנקודת קיצון. אנחנו צריכים לבדוק בעזרת טבלה האם היא באמת נקודת קיצון או לא. תמיד חייבים לוודא. אז הנה בניתי את הטבלה. x נגזרת בפונקציה, ושני שליש מאפס את הנגזרת. כשאני בונה את הטבלה אני חייבת לשים לב שאין גם ערכים שקשורים לתחום ההצבה. אם יש ערכים שהם לא בתחום, חייבים להוסיף אותם. אבל בפונקציה הספציפית הזאת אין שום ערכים שהם לא בתחום. הפונקציה מוגדרת לכל x, ולכן מספיק להציב רק את זה. נציב את 0 בתור המספר שלפני, ואת 1 בתור המספר שאחרי. ונציב את זה בנגזרת. אוקיי. אם נציב, אני מציבה כאן, את 0, נקבל מינוס 9 כפול 0 בריבוע, צריך להראות את ההצבה, זה 0 זה 0, מינוס 4, סך הכל שלילי. כשאני מציבה את 1, זה מינוס 9, ועוד 12, זה 3, ופחות 4, זה מינוס 1, שזה גם שלילי. ותראו מה קרה כאן. קיבלנו נקודה שהייתה חשודה כקיצון, אבל בפועל היא לא מחליפה את העלייה ואת הירידה של הפונקציה. כלומר, גם לפניה הפונקציה יורדת וגם אחריה הפונקציה יורדת. אז קודם כל, נקודה כזאת היא לא נקודת קיצון. מה שהיא כן זה נקודת פיתול. גם בלי לדעת בדיוק מה זה פיתול, רק כדאי להכיר את המושג הזה, שזאת בעצם נקודה שחשודה כקיצון, אבל בפועל לא מחליפה את תחומי העלייה והירידה. אוקיי, ולכן התשובה לסעיף ב' זה שלפונקציה אין נקודות קיצון.
נעבור לסעיף ג' ונראה שבג' צריך לכתוב את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה. את תחומי העלייה והירידה אני יכולה לראות מתוך טבלת החקירה. בואו נסתכל חזרה על הטבלה. אנחנו רואים שהפונקציה הזאת כל הזמן יורדת. אתם רואים? כאן היא יורדת וכאן היא יורדת. רק פה ספציפית, בנקודה עצמה, היא לא נחשבת ליורדת. כי פה הנגזרת שווה 0. וזה לא ירידה, זה בדיוק 0. הנגזרת צריכה להיות שלילית בשביל שתהיה ירידה. זאת אומרת שהפונקציה הזאת יורדת עבור כל ערך של x, חוץ משני שליש. אז נכתוב עכשיו את התשובות לסעיפים, ואני אמחק את זה בשביל להמשיך לסעיפים הבאים. הנה, כתבתי כאן את התשובות של הסעיפים הראשונים. שימו לב, רק בסעיף ג' כתבתי שהפונקציה יורדת עבור x שונה משני שליש. זה בעצם אומר כל המספרים חוץ משני שליש. מי שרוצה גם אפשר לכתוב את זה, x גדול משני שליש או x קטן משני שליש. שאלה שני התחומים שראינו בטבלה. זה כתיבה שקולה, לא משנה איזו משתיהן מדברת אליכם, העיקר שאחת תהיה ברורה. והפונקציה לא עולה עבור אף x. בסעיף ד' צריך למצוא את נקודת החיתוך של הפונקציה עם ציר y. אז חיתוך עם ציר y זה להציב x שווה 0. נציב בפונקציה ונקבל ניתן לראות שכל הביטויים האלה הם מתאפסים, וקיבלנו ש-y שווה 8. אם y שווה 8, אז נקודת החיתוך היא 0.8. סעיף A, סעיף אחרון, צריך לסרטט סקיצה של הפונקציה. אז בואו נסתכל רגע על כל מה שגילינו עד עכשיו, וננסה להבין איך הגרף חייב להיראות. הנה מערכת הצירים. הדבר הראשון שאני יכולה לשים זה את שתי נקודות החיתוך עם הצירים. הייתה נתונה לי נקודה ב-2,0, שנגיד שזה בערך כאן, ויש לי נקודת חיתוך עם ציר y ב-0,8, שנגיד שזה בערך כאן. זה כמובן לא חייב להיות מדויק, אלא רק יחסית באיזשהו היגיון ביחס למספרים. אוקיי, מה עוד אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהפונקציה כל הזמן יורדת, ואנחנו יודעים שבנקודה שבה x הוא שני שליש, הייתה לנו שם נקודה שבה הנגזרת התאפסה, וזאת נקודה ששם אין ירידה. שיפוע המשיק שם הוא 0. זאת אומרת שבנקודה הספציפית הזאת, המשיק יהיה מקביל לציר x. שני שליש זה למשל כאן, ה-y של זה יהיה בערך פה, משהו כזה, אפשר גם לחשב אותו בדיוק. אם מחשבים אותו, את ה-y במחשבון, הוא יוצא 7/9. אפשר להשתמש בתוצאה הזאת, אבל זה גם לא הכרחי לחשב את זה. זה כמובן מתקבל על ידי הצבת x בפונקציה. כי אנחנו מבינים שהפונקציה בירידה, ואם היא עוברת כאן, אז איפשהו היא תפגוש את שני שליש בערך כאן. זה לא חשוב לדעת בדיוק את המספר, אבל אפשר לגלות אותו. אז פה יש לנו איזושהי נקודה על הגרף, שצריך ששם שיפוע המשיק יתאפס. יש שם נקודת פיתול בעצם. אז בואו נראה איך נעביר את הגרף. אני אבוא מכאן בירידה, צריך לעבור בנקודת חיתוך, להגיע לכאן עדיין בירידה, אבל לאפס את המשיק. כאילו כמו נקודת קיצון, פשוט לא לעלות אחרי זה, אלא להמשיך לרדת, ולעבור דרך הנקודת חיתוך השנייה. אז נצייר ונראה איך זה נראה. הנה, זה הגרף של הפונקציה בתור סקיצה.